עכשיו תכירו את דוואר, הפרויקט הגדול שיכול לסדר אתכם במימונה הקרובה. תחשבו ווייז למופלטות. שלום לחניאל אלמקיאס, יזם פרויקט דוואר. שלום. בעצם הרעיון הוא לאפשר למי שרוצה לארח או להתארח במימונה, להגיע לאתר שהקמת, לרשום את עצמו ואולי אפילו למצוא את הבית הקרוב אליו למופלטות. נכון, הרעיון הוא בעצם שאנשים שרוצים לארח במימונה יפתחו את הבית שלהם ויערכו קצת יותר אנשים מהמעגל הקרוב אליהם, וככל שלנו יותר מארחים, יותר אנשים יוכלו להיכנס לאתר ולמצוא מימונה קרובה לביתם, או אפילו לצאת למימונה במקום שיש בו כמה מימונות, ואז בעצם יוצאים לסבב מימונות, שזה בעצם הדוואר, זה הסיבוב. טוב, תגיד, מאיפה הגיע הרעיון הזה? הרעיון הוא בעצם מזיכרון ילדות, שבו כל הסביבה שלי היו עושים מימונה, כולם היו מארחים ומתארחים, לא הייתה את החלוקה הזאת, ובשנים האחרונות יותר ויותר מצאתי את עצמי מקבל פידבק מהחברים שהם לא הגיעו למימונה כי לא הזמינו אותם. אז מתוך הרצון להוריד את הרשמיות הזאת, נולד הרעיון, שהמטרה הגדולה שלו היא בעצם ליצור מפגשים בין אנשים, המימון הזה רק תירוץ, ואנחנו גם מתכוונים לקחת את זה הלאה לעוד אירועים וחגים שהקונספט שלהם הוא לא כמו מימונה, אבל אנחנו נלביש עליהם את קונספט המימונה של בתים פתוחים ואנשים מארחים כדי לייצר את המפגשים האלה. טוב, נכון לרגע זה שאנחנו כמה ימים לפני המימונה, כמה אנשים כבר נרשמו למיזם, בכמה ערים? יש לנו בערך 25 מארחים, עדיין יש לנו אזורים שהם יותר חזקים כמו הדרום, ואזורים שהם קצת פחות חזקים כמו גוש דן והצפון, והיינו שמחים שאנשים מגוש דן והצפון שעושים מימונה גם ייכנסו לאתר ויפרסמו את עצמם כדי לאפשר לאנשים מכל הארץ בעצם להתארח במימונה. מהחוויה האישית שלי מפיילוט שעשינו שנה שעברה, אז אנשים מגיעים, זה מייצר מפגשים מאוד מעניינים, זה שמח גם למארחים וגם למתארחים, וזה יוצר חוויה מאוד מאוד מעניינת. יפה, חניאל אלמקיאס על פרויקט הדוואר, תודה רבה לך. תודה, דוואר ה-COIL. דוואר ה-COIL.